אנחנו עשו את ששנות ה-90 עם דניאל אסייג. אהלן דניאל. אהלן. לך אלה, תגיד לי מה אתה גנות. נתן לי כפה שאני אומר את זה ואני אסתובב אילך. אתה עושה? כן, זה יום הצריק. בסדרה הזאת הפכת להיות תסריטאי גם. איך זה מרגיש לשחק סצנות שאתה כתבת? האמת שזה מדהים. זה מדהים כי אתה כבר בכתיבה רואה איך זה יושב לך ומכוון את זה, איך שהיה לך נוח להגיד את זה, אז זה מקל על העבודה, בוא נגיד. השחקנים מתייחסים אליך אחרת בגלל זה? כן, אתה יודע, משתחווים, לא סתם. אני גדלתי עם כל הקאסט הזה ביחד, אז אנחנו משפחה כזאת, יש דינמיקה בסט שהיא כאילו נשמרת ואפילו עולה מעונה לעונה. ואז אתה זורק אותי ככה, אני עושה סלטה ונכנס. בוא נעשה כזה. אנחנו רק בשלוש שעות איתו, אז יש לנו זמן להתפרע. קצת מעבר לשנות ה-90, שהדמויות קצת מתבגרות, משתנות, וזה נותן אפקט של חדש. מה אתה חושב על השינויים ששלום עובר בשנות ה-90? האמת, זה שינויים עצומים, כאילו, פתאום חתונה, אבאות, הופעה בטלוויזיה, זה עליית מדרגה רצינית. אפילו כמה. אפילו כמה, כן, זה מעלית. שלום, מזל טוב. איזה דמות הכי אהבת בשנות ה-80? אתה מכניס אותי לפינות מאוד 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 קשות. זה מה שכולכם אומרים, זה לא יאמן. מאוד קשות. לא, אנחנו לא רוצים, אחרי זה יש פה מכות בסט ובלגן. באמת שאני לא אצליח לספור לך את הדמויות שאני הכי אוהב. ומי הכי מצחיק אותך על הסט? זו גם שאלה מאוד קשה. מורדי קורא אותי מצחוק. מה קרה שרבי? לא ראית אף פעם קלה יפה? מה ישראל? בכלל העונה יש לו מפגש עם המשפחה הבריטית, אז לראות את מורדי מנסה לתקשר באנגלית זה בכי, זה יום שהתארך לשעות נוספות כי אי אפשר לצלם פשוט. מה הזיכרון הכי חזק שלך משנות ה-90 כעשור? הזיכרון זה ההתחלה של המחשב, האינטרנט שטוען שבוע ועונה לך פאקס. דניאל, תודה. תודה רבה. תתראה בקרוב על המסך.